טוב, ועכשיו אני אגיד את זה ממש בעדינות כדי שאנשים לא יאבדו את זה כאן. ללי אספוסיטו. ללי אספוסיטו היא כוכבת בינלאומית ששיחקה בקטנטנות ופלורסיינטה וכמעט מלאכים, והיא הגיעה לארץ לשתי הופעות, ב-24 וה-25 באפריל בהיכל מנורה בתל אביב, אבל רגע לפני היא כאן באולפן כדי לתת קצת טיפים לאנשים שחולמים להיות כוכבים עולמיים. אז קבלו את גורו הכוכבות הבינלאומית ואיש שעדיין צועקים לו ברחוב אסיית המלך. ¿No es lo Lali? Nice to meet you. Nice to meet you too. Muy bien, muy contenta de estar acá. היא שומעת אותי עם התרגום הסימולטני שיש לה באוזן? שומעת כאן? No, I know Hero. כן? באמת? No. מדברת עברית? I need her. Palabras, nada más. אני יודע, כן, כמה מילים את יודעת, אבל אני רוצה לבחון את המתרגמת שלנו, אם היא מספיק טובה, אני לא מכיר אותה. פניי התקרקמו במסתמה. שנייה. לא, נראה לי שהיא נפטרה. נפטרה המתרגמת, הלכה. זה רק אני ואת עכשיו. בסיס סימנים. No lo entendió tampoco. טוב, אז את מוכנה ללי? בבקשה, הנה טיפים של כוכבת בינלאומית. בבקשה. Cuando estás de gira por el mundo, dormís muchas veces en hoteles. Acordate que tenés una casa. אתה לא נחשב באמת כוכב בינלאומי עד שאתה הורס לגמרי חדר במלון. מספרים שדוד האור הרס פעם בידה באכסניה. La alegría es una cosa contagiosa y si se trata de ser feliz, todo a tu alrededor va a sonreír. הרפס הוא הדבר המדבק ביותר. Recuerden que cada día es un regalo. Aprovechenlo desde el principio hasta el fin. כל יום הוא מתנה. נסו להחליף אותו במעבד מזון. El karaoke es la forma más rápida para conectar con gente nueva. שירה בציבור וקריוקי היא הדרך המהירה ביותר להיזרק ממונית שירות. Si te vas a querer a ti mismo, la gente te va a querer también. El amor propio te hace mucho más lindo. נכון. שנאה עצמית היא הדיאטה הטובה ביותר. Siempre aprende unas palabras del idioma del país que estás visitando. Te va a acercar al público local. Anio evet hummus. יפה מאוד, יפה מאוד. חסוך בהוצאות מיותרות, קהל של ילדים ו500 קוביות שוקולד יכולים לייצר אנרגיה שתאיר את האולם במשך כל זמן ההופעה. En restaurantes buenos siempre hay que dar una crítica al cocinero de ese país que te recibe. Israel, anio evet hummus. קצת משחזר. כל מה שתגידו בספרדית יישמע כמו משפט אהבה מטלנובלה. מסליו אונגרנו אנדרטו דמי נריס מאסטה מטנדו. אנחנו סיימנו לערב. מחר תהיה כאן אניה בוקשן שחזרה אלינו הישר מהצילומים של משחקי הכס. מיד אחרינו נדב בורנשטיין. תודה רבה לך. תודה רבה. ובהצלחה בהופעות. תהנים.